מונולוג מאת עמית ויינברג. יבצע עמית ויינברג. אני? לא, זה מחמיא, זה... וואו. זה מאוד... אני לא ידעתי שאתם סומכים עליי. אתם רואים בי מודל לחיקוי? בי? סדק. שהוא יושב עליי, אז הוא יושב ועושים קץ ויהיה לי מגן עכשיו. זה נכון. לא, כי יש בזה עניין. יש בזה עניין. לפני כמה ימים, אני טיילתי עם הכלבה שלי שם והיינו בפארק, והיה שם איזה מישהו שהיה לו תינוק כזה, יושב לו כאן כזה, וכל מיני בנות נגעו בהם, בו ובזה, ואני מישהו שם. ואני יכול להיות באדם הזה. אני יכול להיות באדם הזה שעומד עם התינוק בפארק וכולם נוגעים בי, ואני לא נשוי, ואני לא אבא. אני אימצתי אותו. אני הקדוש. אתם יודעים שקדושים מזיינים המון. אני יכול לזיין. ואני אשב איתם, ואני אספר להם עליכם, ועל איך אתם... רגע. אתם תמותו. אתם תמותו, לא, חבר'ה, תודה, זה גדול לי. לא, אני לא רוצה לחיות עם זה עכשיו, שכל רגע אתם יכולים למות. אתם יכולים להיכנס לאוטו, עכשיו לעבור אותו לדרכים, ויהיה ילד. או עכשיו, אתם רוצים לטוס? די, שיחטפו את המטוס, יעלפו. אתם יודעים מה? אפילו אם תהיו בשופרסל, המבנה יתמודד, ויהיה לי ילד. לי. מה נעשה? נשב. אני כל סרוי מטרנה, נראה סרט, משהו חינוכי. אני לא מכיר סרטים חינוכיים, ואני לא יודע לחנך. אז אני כבר מודיע. אם הילד הזה מבקש ממני שוקולד, אני אביא לו שוקולד. שוקולד, והוא יהיה מוזנח. כי אני לא אגיד לו, לך תתקלח כל יום, כי בינינו זה ממש בסדר. ואני לא אגיד לו, לך תכין שיעורי בית, או עם מי להסתובב, או מתי ללכת לישון, ובגיל 10, שהוא נכנס לחדר שלו, הוא רואה פורנו, אני לא אומר לו כלום, כי גם אני ראיתי. אני בן אדם כזה, אני אחד שנשבר. ישחק בקנדי קראש. הוא ישחק רק בקנדי קראש. הוא לא ידבר איתי, הוא יחיה, אבל המטרה של החיים שלו תהיה לשחק בקנדי קראש. אין לו חברים, אין לו עתיד, אבל היי, הילד יהיה מאוד מוכשר בפיצוץ סוכריות וירטואלית. וכל פעם שיגמרו לו החיים בקנדי קראש, הוא יצטרך לחכות 20 דקות. וזה 20 דקות שהוא מרים את העיניים מהמסך, ואז המוח שלו חוזר לעבוד. וזה כואב לו, אז זה שורק והוא סובל. וגם בלילות הוא יסבול, כי כל המחשבות שהוא שם בצד בגלל הקנדי קראש, יפוצצו לו את המוח כמו איזה מערכת סטריאו בפולפונים, והוא לא יוכל לישון. אז הוא יקום גמור, והוא לא יודע מה לעשות, אז הוא יתנחם עוד פעם בקנדי קראש. וכך שנים, ואנשים מסביבו מממשים את עצמם, וחוגגים שמחות, והשמחה שלו תהיה לעבור שלב. והמוח ישרוף לו, ויחב לו. אז הוא ישרוף. והגוף שלו יתמלא במיליון מחשבות שהוא לא יהיה מסוגל להתמודד איתן. אז הוא פשוט ירצה למות. פשוט למות. אז הוא יעלה לגג של הדירה שלו והוא יעמוד על הקצה, יסתכל על העולם, וידפק. ידפק. רק צריך לקפוץ. זה בגללכם. זה באשמתכם. זה הפזיזות שלכם. זה החוסר האחריות שלכם. זה זה שאתם רואים רק את עצמכם. אבל מה איתו? מה איתו? מי ידאג לו? הוא צריך מישהו שימנע ממנו את כל החרא הזה, שיפול עליו ויגמור אותו, ומה אתם עושים? נו באמת, אתם הולכים מתים לי? אתם משאירים אותו אצלי? נו באמת? לא, אני לא מוכן, אני לא רוצה. אני רוצה שהתינוק כזה, לא עוד 29, לא, אני רוצה לעמוד, לשתות את הבירה שלי ולהסתכל על בחורה שאני לא יכול להשיג. וזהו. אז מצב טוב?
קצקץ.